שלום, אני ליאם קרמר, ורציתי להמליץ לכם על שלושה ספרים של קובי עזרא, שבעצם יעזרו לכם גם להיות חטובים יותר, שרירים יותר, ובעצם די יסדרו לכם את העניין של מה לאכול לפני ואחרי אימון, שזה, כמו שאתם יודעים, חלק מאוד מאוד עיקרי של התחום שבעצם של פיתוח גוף, ולהשיג את הגוף שאתם רוצים להשיג. אלה תוספי תזונה מומלצים, או שאתם בכלל צריכים לקחת, ואלו בכלל, בואו נגיד, מסתמי בזבוז כסף, ואתם לא צריכים בכלל, ואפילו עלולים להזיק. הדברים האלה ידריכו אתכם בעצם מה לאכול לפני ואחרי אימון, וכיצד להתאמן על פסיכולוגיית ספורט ועוד. אלו הספרים הכי מומלצים שאני ממליץ שאתם יכולים לקרוא כרגע בעברית, ובעצם אם אתם כאלה אנשים שכן רוצים להשיג הישגים במהירות יחסית, אז זה ישרת את האינטרסים שלכם. בעזרת המידע שיש פה, אתם תוכלו לקבל כלים של בעצם איך לפתח את הגוף, וגם איך להעלות את המסת שרירים.